הרבה חיות. אלון, אתה רוצה לברך את איתן בברכה? איתן, אתה רוצה, בוא תשמע ברכה מאלון, מאח גדול. הנה אח גדול שם זר. וואו. אני לא צריך זר. אתה לא צריך זר. בוא נשים אותו על הכיסא. שידעו את הכיסא שלך. אלון, תן ספיץ'. תן ברכה לאיתן. שיהיה לך המון מתנות. המון לילות. כל הכבוד. מזל טוב. טונטון, איך זה להיות ילד יום הולדת? כיף? ובן כמה אתה היום, אתה יודע? אתה זוכר? בן כמה אתה היום? בן כזה. בן כזה. ומה, אתה רוצה לגדול או שאתה רוצה להישאר קטן? אני רוצה להישאר קטן. באמת? למה אתה רוצה להישאר קטן? אני רוצה. למה? מה, יותר כיף להיות קטן? באמת? אל תדאג, יש לך עוד הרבה זמן להיות קטן וחמוד ומתוק. וגם כשאתה תהיה גדול, אתה תהיה קטן וחמוד ומתוק. אתה מוכן לראות את העוגה שלך? או שקודם נרים אותך אולי, מה אתה אומר? אולי? יאללה, נרים אותך. אנחנו? מה עשינו מהר? כל אחד ברכות? 1, 2, 3, 4,